יש גם כמה דברים קטנים מה לא לעשות. אתה יודע, למשל, לשים ידיים בכיסים. זה משדר איזשהו קצת עצלנות, קצת חוסר מעש. כשאתה בא לבית משפט, מצפים ממך לבוא ולדבר, להדגים, לעשות משהו. עכשיו, דבר נוסף, למשל, אנשים נוגעים בידיים שלהם, בדברים האלה. זה משדר לחץ, ואני כעורך דין שמייצג לא רוצה לשדר לחץ, רוצה לשדר ביטחון. או למשל, שאתה בא לשופט והוא מדבר לך דברים שלא מתאימים ואתה משלב ידיים, זה מראה על דיסטנס, על ריחוק, ואת זה בטח אני לא רוצה. ובסוף ראיתי הרבה פעמים עורכי דין לפעמים, וזו טעות, שככה עם ידיים אגרופים, אתה בלי שמים לב, בתנועה אינסטינקטיבית ככה, וזה משדר כזה כעס עצור. ואתה לא רוצה לשדר את זה, אבל זה כן משדר. ולכן, מה שעורכי דין הטובים יודעים לעשות, ולהעצים את המסר שלהם, עם הידיים בעיקר, כל אחד יכול לעשות בדברים פשוטים, ולא צריך, כמו שאמרנו, שפת גוף, איזה קורסים כאלה מרשימים, דברים מאוד פשוטים, ולזרום עם הדברים האלה. תודה רבה.